מתעסקת בתחום חיפוש עבודה. אז למה אנחנו צריכים לעבוד? כי אנחנו צריכים כסף. כי יש לנו הוצאות מחיה, אנחנו צריכים לשלם על חשבונות, מים, ארנונה, דיור, לא חסר. גם הגשמה עצמית, כי כל בן אדם רוצה להגשים את עצמו בדרך כזאת או אחרת. ותעסוקה, כי אף בן אדם לא יכול לחיות בלי תעסוקה כלשהי. אפילו מיליארדר הוא גם צריך תעסוקה כלשהי כדי לחיות בחיים נורמליים. אז לפי דוח של משרד תעסוקה מאפריל 2013, אנחנו רואים שכמעט 207 אלף אנשים מחפשים עבודה. ומה האמצעי חיפוש שקיימים היום? לשכת עבודה, חברות השמה, חברים וקשרים, רשתות חברתיות, אלה האמצעים שמשתמשים בהם די הרבה, ואתרי אינטרנט, לוח מודעות ועיתונים קצת פחות. אבל לפי תוצאות סקר רואים שכשבן אדם מחפש עבודה בכוחות עצמו, אז הוא מצליח יותר מאשר כשהוא נעזר בחברות כוח אדם. ומה הבעיה למצוא עבודה? חיפוש עבודה דורש הרבה זמן וכוח. זה נהפך כבר עבודה עצמה יומיומית, שאתה צריך לקום בבוקר, ללכת ללשכת עבודה, לחברות השמה, לשלוח קורות חיים, להתקשר, לבדוק באתרי אינטרנט, שזה דורש המון זמן. וגם אמצעי חיפוש לא נוחים, שאין מאגר אחד שיש בו את כל המודעות, שאתה יכול להיכנס ולקבל מודעה שמתאימה לך. ויציאה משגרה, יש אנשים יום למחרת פיטורים, הם כבר לא צריכים לקום ממש בבוקר, הם גם יכולים לקום יותר מאוחר, ויש כאלה שנותנים להם חופש של כמה שבועות, חודשיים, אז זה קצת בעייתי למצוא עבודה כשאתה בחופש. אז יש לנו פתרון, אפליקציה שמחפשת עבודה, ממלאים פשוט פרטים ומקבלים הודעות עם הצעות עבודה. וזה הכי קל, הכי נוח, הכי זמין והכי עובד. אז קצת מידע טכני. בשביל אנדרואיד אנחנו צריכים מערכת ג'אווה, בשביל אייפון אובג'קטיב-סי, יישום רשת בשביל אתר מותאם לכל מי שאין אייפון ואנדרואיד. תוכנה רובוטית שאוספת את כל המודעות מאתרי אינטרנט, וגם אנחנו עובדים עם מעסיקים שממלאים את המודעות בעצמם, וגם אנחנו עובדים עם לשכת עבודה וחברות השמה, ובסיס נתונים. אז איך להשתמש באפליקציה שלנו? זה די פשוט. גם מעסיק וגם עובד מורידים את האפליקציה לסמארטפון, ולמחשב, ממלאים פרטים והגדרות, ומעסיק מקבל נתונים ממאגר עובדים קיימים, והעובד מקבל הודעות עם משרות רלוונטיות בשבילו. אז ככה נראית האפליקציה שלנו, כמו שאתם רואים, התפריט הוא ממש קל ונוח לשימוש, יש לנו הודעות ומועדפים שלהם, יש טיפים שאני אספר עוד מעט לקראת סוף, יש הגדרות חיפוש שאני מגדירה איזה סבך משכורת אני רוצה לקבל, מה מקום עבודה רצוי, מקצוע, משמרות והכל, שזה לא נכנס לקורות חיים. מילוי פרטים, שיש לנו מסך אחר, יש פה כל התפריט של קורות חיים, ואז אנחנו ממלאים את זה, לפי תיוג, אנחנו לא צריכים להקליד את זה, יש תיוג מוכן, וגם אפליקציה קוראת את המודעה מה הדרישות, ולמשל, אם זה מתאים לאימהות, אז הם כן שולחים, מוסיפים בקורות חיים שיש לילדים. ואם זה לא קשור לעבודה, אפליקציה לא מוסיפה את זה. אז קצת סקרים. 76% כן השתמשו באפליקציה, 84% חושבים שזה נוח כשאפליקציה שולחת קורות חיים בעצמה, 92% אנשים פשוט חולמים לקבל מודעות שמתאימות להם ולא כל המודעות שלא קשורות, ו-71% היו רוצים לקבל הצעות עבודה גם כשהם עובדים כעת.
אז למה בכלל להשתמש באפליקציה שלנו? מה היתרונות שלה? כל המודעות במקום אחד, כי יש לנו מאגר גדול שעובד עם כל החברות והאתרים ואוסף את כל המודעות. זה זמין, כי טלפון תמיד איתך, וכל בן אדם שיש לו טלפון, הוא בודק אותו לפחות פעם אחת בשעה. חיפוש עבודה בהתאמה אישית, אתה מקבל מודעות שמתאימות לך אישית. קבלת מודעות גם כשאתה עובד. אתה יכול לעבוד בעבודה כלשהי, וליד הבית שלך יש אותו עבודה עם משכורת יותר גבוהה, ופשוט לא ידעת על זה. האפליקציה שולחת קורות חיים בעצמה, שזה בעצם, אני קראתי את המודעה. אני לא צריכה לדאוג למצוא פאקס אם אין לי פאקס, האם הדואר אלקטרוני הוא נכון של מעסיק. אני פשוט לוחצת שלח קורות חיים, והוא שולח וגם מעדכן אותי שכן מעסיק קיבל קורות חיים. גם שליחת הודעות למייל שלכם, אם לא קיבלתם אם לא קראתם את ההודעה בתוך האפליקציה, היא ישר שולחת את זה למייל שלכם. נוח במילוי, כמו שאמרתי, שזה תיוג מוכן לכל סעיף, לא צריך כבר להקליט שעות את כל הפרטים שלכם. שפות נוספות, למשל מעסיקים מחול שרוצים עובדים מישראל, הם לא יודעים לקרוא עברית, אז בשבילהם יש אפליקציה באנגלית שהם יכולים להיכנס ולמלא את המודעה שלהם באנגלית, והם מבינים ממש את התפריט, שזה ממש טוב. וחינם למחפשי עבודה. כל בן אדם שמחפש עבודה, הוא נכנס לאפליקציה, הוא לא משלם עליה. מי כן משלם? מעסיק, כי הוא רוצה למצוא מעבידים, וגם אנחנו משתמשים עם פרסום כהמלצות. אז ככה זה נראה. אנחנו מפרסמים הכשרה והסמכה מקצועית, אוניברסיטות ומכללות, כי כל מוסדות לימוד רוצים לפרסם את עצמם בכל דרך אפשרית. אז אם מישהו צריך הסמכה, או אולי יש לו תואר הנדסאי והוא צריך תואר ראשון, אז כן, אנחנו שולחים לו את זה כהמלצה. גם קורסים. למשל, בחורה מקבלת מודעה שלפי פרטים שלך את מתאימה לעבודה כזאת, רק חסר לך רישיון נהיגה. אז, והיא מקבלת רשימה של מורי נהיגה בסביבה שלה ובסביבה של עבודה הקודמת, והיא מקבלת את זה כהמלצה, וברור שאנחנו מפרסמים רק את אלה ששילמו על פרסום. וכתבות עם ייעוץ וקאוצ'ינג, שלמשל יש כתבה איך להתנהג ברעיון עבודה, איך להתלבש, לשדר ביטחון. אז כל הכתבות מסודרות, כל פעם אתה מקבל, אז יש לך גם עניין להתעסק עם אפליקציה, ופשוט בסוף יש פרטים של יועצת או קאוצ'ר שעושים את זה. אז בסוף, ג'ובסי, זה עובד. תודה. אוקיי. קודם כל, אתם יודעות שיש מנועים כאלה ואפליקציות כאלה שכבר עובדות? אתם יודעים או ש... לא בדיוק ככה. כי לא חיפשתם עבודה הזאת, אתם עוד לא בתוך העולם. לא חיפשנו, חיפשנו ונכנסתי ל-All Jobs, וזה לא עובד ממש ככה. אוקיי, כן, כן, זה נכון. כמה דברים, כמה הערות קטנות. קודם כל, המידע הטכני, השקף השני השלישי היה עם מידע טכני. לא מספרים את המידע הטכני, הוא לא רלוונטי, לפני שהם מבינים מה הפתרון. המתודולוגיה הייתה צריכה שאתם מציגים את הפתרון, ולקראת הסוף מספרים איך פותרים את העניין הזה.